שלום, שמי ונסה ואני גאה להציג את האתר מי תינוק. בעבר מי תינוק היה חנות למוצרי תינוקות באינטרנט. היה אפשר לבצע הזמנה, לשלם דרך האינטרנט ולקבל את המוצרים עד הבית. היום מי תינוק הפך להיות פורטל, שלא רק מי תינוק יוכל למכור מוצרים, אלא כל חנות או כל אחד שמציע מוצרים, גם אם הם חדשים או יד שנייה, כאשר המוצרים מיועדים אך ורק לתינוקות או ילדים וגם להורים. החלטנו עם הזמן שלא רק מוצרים צריכים להתפרסם באתר, אלא גם שירותים. והיום אנחנו גאים באמת להציג מגוון של שירותים, כמו שירות שליחת פרחים על הבית, ייעוץ והדרכה, סדנאות לילדים וליומי הולדת, וכל שירות אחר יכול להתווסף לאתר ולהתפרסם אצלנו, והכל זה בחינם. לא משלמים עבור ההזמנה באתר עצמו. אחרי שמסיימים את ההזמנה מקבלים מייל, גם המוכר מקבל מייל, ואתם תיצרו קשר אחד עם השני בטלפון. כל מוכר וכל נותן שירות יש לו את תנאי תשלום שלו. ייתכן שאחד רק תומך בתשלום במזומן עם קבלת השירות או המוצר, וייתכן ויהיה מוכר אחר שתומך אך ורק בתשלום בפייפל. ולכן לכל מוצר או לכל שירות יש את הקישור ואת השם של המוכר. ניתן ללחוץ על הקישור ובאמת אפשר לראות פה לדוגמה את סוגי התשלום. נהניתי מאוד לספר לכם קצת על מי תינוק, ואני מאוד מקווה שאתם תמשיכו לרכוש באתר ותהנו. ביי ביי.